שפרירה יקרה, יום הולדת שמח, בריאות, אושר. גם אני זכיתי בזכותך לטעום מעולמו הקסום של דיסני, תקופה שבה איכות לא הייתה מילה גסה, וילדות הייתה תמימה ומוגנת. אני רוצה להודות לך גם על הזכות ללמוד ממך עברית צחה מהי, ההקפדה שלך, המתודולוגיה, החיוך, הדקדקנות האינסופית, ובעיקר החום והאהבה. בזכות כל אלה, אני בז לסכנה וצוחק ישר בפניה. תודה לך יקירה, וחיבוק.